שלום לכולם, ברוכים הבאים להדרכה שלנו. היום ההדרכה תהיה בנושא PoE. יש לנו כאן מכשיר מסדרת NIK2 8P. 8P מייצג את ה8 חיבורים של ה-PoE שנמצאים במכשיר. אוקיי, כרגע יש לנו פה תקלה במכשיר שמחוברות לי 3 מצלמות אל המכשיר, ובפועל אני לא רואה אותם. מה עושים? הגענו ללקוח, חיברנו הכל, היינו בטוחים שהכל רץ, ובסופו של דבר רואים רק מצלמה אחת בפועל. איך אני ניגש לפתרון הבעיה? קודם כל, בשביל פתרון הבעיה אנחנו צריכים להבין איך PoE עובד. איך PoE עובד? אם יש לנו מצלמה שהיא חדשה מהניילון, אז זאת אומרת שהיא במצב inactive. היא לא מוכתבת, אין לה לא כתובת ולא סיסמה. אם אנחנו נחבר אותה ישר אל ה-PoE, המכשיר ייתן למצלמה כתובת חדשה וסיסמה של המכשיר. זאת אומרת, אם הסיסמה שלי היא HVI 1, 2, 3, 4, 5, אז הסיסמה של המצלמה החדשה תהיה HVI 1, 2, 3, 4, 5. בואו ניגש ל-Configuration. ניגש ל-Camera Management, ואנחנו נשים לב שב-PoE Channel, ה-V של החיבור מאחורה יהיה דולק, ולאחר מכן ניגש ל-IP Camera. עכשיו אנחנו רואים שיש לנו פה את מספר הערוצים, ואת הכתובות של הפורטים. מה הכוונה? אם יש לי 8 פורטים, אז הסגמנט הזה לעולם לא ישתנה. זאת אומרת שזה הכתובת הקבועה של ה-PoE. זה מייצג את מספר הערוצים. זאת אומרת שזה יהיה הערוץ הראשון, זה יהיה הערוץ השני, זה השלישי, זה הרביעי. אתם בטח שואלים את עצמכם מה קרה למספר הראשון. המספר הראשון, 254.1, מייצג את כל כרטיס הרשת של ה-PoE. זה באמת לא כל כך רלוונטי עבורנו. עכשיו, איך אני מסדר שיעבדו לי שאר המצלמות במכשיר? הפעולה היא מאוד מאוד פשוטה. אם המצלמה שחיברתם כבר הייתה עם כתובת, הייתה עם סיסמה, אז אנחנו צריכים להחזיר אותה למצב של ה-PoE, לחבר ביניהם. איך אני עושה את זה? זה המכשיר, ככה הוא נראה, זה חיבור ה-LAN שמחבר אותנו אל המכשיר, ואלה הכניסות. עכשיו, מחוברות לי פה 3 מצלמות. 1, 2, 3 מצלמות. ולן, אני רוצה לקבל את כל מה שקורה פה. איך אני עושה את זה? אני מנתק את הלן ומחבר אותו אל אחד החיבורים של ה-PoE. כאשר אני מבצע את זה, אנחנו ניגש אל ה-ACDP בחזרה, ונגלה שכל המצלמות שמחוברות ל-PoE בעצם הן במצב אונליין. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לתאם אותם אל המכשיר. איך אנחנו עושים את זה? אם אנחנו נשים לב, אלה הכתובות של החיבורים שהמצלמות מחוברות. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לגשת לאחד המצלמות, להחליף להם את הכתובת ל-254.3, כמו שמופיע לנו כאן. אנחנו נבצע את זה, נבצע HVI 1, 2, 3, 4, 5, או כל סיסמה שנתתם למכשיר שלכם, ואנחנו נעשה אישור, וכן הלאה למצלמה הבאה, נעשה 254.4, שזה החיבור השלישי, נכניס את הסיסמה, נעשה modify, ועכשיו נוכל להחזיר את המכשיר למצב הראשוני שלו. אנחנו נחזיר את זה למצב הנוכחי. נוודא שהמכשיר חזר לכתובת שלו. אנחנו ניכנס אליו מחדש. נחכה שהתקשורת תחזור כמובן. זה אמור לקרות כל רגע. מעולה. אני אתחבר בחזרה אל המכשיר. ואני אשים לב שיש לי כאן 3 מצלמות שחזרו לעבודה.